בסרטון הבא נדגים כיצד להשתמש במוניטור קרדיאלי של יד שרה בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. ברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. מוניטור קרדיאלי מיועד לתינוקות או לפגים הנמצאים בסיכון גבוה של הפסקת נשימה ביום ובלילה. והנה הוראות השימוש במכשיר. לפני שנתחיל, שימו לב, יש ללחוץ על הכפתורים בעדינות, אחרת הם לא יפעלו. ראשית, נדליק את המכשיר באמצעות לחיצה על הכפתור הירוק. הצג ידלק. לאחר מכן, נכוון את גבולות ההתראה על פי ההנחיות שקיבלתם מהרופא. כדי לעשות זאת, נלחץ על החץ הימני. יש לגלול באמצעות החיצים עד לאופציה Alarms, ולאחר מכן נלחץ שוב על החץ הימני לאישור. בשלב הבא, הצג הזה יופיע, ובו נוכל לכוון את הערכים. לחיצה על החיצים תסמן את המספר אותו נרצה לשנות. לדוגמה, אם כרגע הערך המקסימלי הוא 200 ונרצה להוריד ל-100, נעבור עם החץ עד לערך הרלוונטי, נאשר באמצעות לחיצה על החץ הימני, ולאחר מכן שוב נלחץ על החיצים כדי לרדת ל-100 ונאשר באמצעות החץ הימני. כמו בדוגמה זו, נוכל כמובן לפעול בשלושת הערכים. בנוסף, ניתן לבטל את אחת הפונקציות כמו הערך המינימלי או המקסימלי באמצעות מעבר בחיצים עד לכאן. לחיצה על החץ הימני, מקף יופיע במקום ה-V והערך יבוטל. אחרי שנסיים לכוון את המכשיר, נעבור עם החיצים עד לחץ הפונה אחורה ונאשר אותו באמצעות לחיצה על החץ הימני. לאחר מכן שוב נלחץ על החץ הימני עד שמסך הבית יופיע ושם נראה את השינויים שביצענו. חשוב מאוד לא ללחוץ בטעות על סמל המנעול המופיע ליד החץ. אם תלחצו עליו, המכשיר ינעל בצורה מוחלטת ולא ניתן יהיה לכוון אותו. אם בטעות לחצתם על סמל המנעול, בסוף הסרטון תופיע הדרכה מפורטת כיצד לפתוח אותו. אחרי שכיוונו את המכשיר, נחבר אותו לתינוק. את הכבל האפור נחבר בעדינות למכשיר. חשוב מאוד להקפיד שהחיצים המופיעים על הכבל יהיו כלפי מעלה. לצד השני של הכבל נחבר את האלקטרודות שיש לרכוש כששואלים את המכשיר. ישנם שלושה צבעים. נחבר את הצהוב לצהוב, האדום לאדום והשחור לשחור. כאשר צבעי החוטים אינם תואמים, יש להתייחס לצבעים המופיעים בכבל ולא בחוטים. נחבר את האלקטרודות לתינוק באופן שהחוט האדום מוצמד בצד שמאל מעל הפטמה, מתחתיו נדביק את המדבקה השחורה, ומצד ימין, מתחת לפטמה, נדביק את המדבקה הצהובה. שימו לב כי מופיע ציור על המכשיר המתאר את הדברים. על צג המכשיר מצד שמאל יופיע הדופק, ומצד ימין קצב הנשימות. על הצג בצד ימין יופיע מצב הסוללה. ניתן להטעין את המכשיר או לחברו לחשמל תוך כדי השימוש. שימו לב, בקדמת המכשיר ישנן מספר נורות. נורת בטרי, מאירה כאשר היחידה פועלת על סוללה. נורת נץ, מאירה כאשר נוצר חיבור לחשמל. נורת פיישנט, נורה אדומה מהבהבת במקרה של חריגה מהערכים שהזנו. נורת קייבל, נורה צהובה מהבהבת במקרה של ניתוק כבל מהמטופל. לכיבוי המכשיר נלחץ בו זמנית על הכפתור האדום והירוק. לטעינת המכשיר יש לחבר את הכבל החשמלי לאחור. יש להקפיד שהכפתור יהיה על 1 ולא על 0, אחרת המכשיר לא יטען. עכשיו, כמו שהבטחנו, נסביר כיצד לפתוח את המכשיר במקרה ובטעות נעלנו אותו. ראשית, נחבר את המכשיר, ולאחר מכן נלחץ בו זמנית על שלושת הכפתורים הלבנים, וביד השנייה, כשהכפתורים עדיין לחוצים, נדליק את המכשיר. נמתין 3 שניות, עד שבמסך, בצג הימני והשמאלי, יופיע קו אחד מקווקו. לאחר מכן, נלחץ על החץ הימני. הצג הזה יופיע. יש לגלול באמצעות החיצים עד לאופציה Alarms, ולאחר מכן נלחץ שוב על החץ הימני לאישור. הצג הזה יופיע. נגלול עד למנעול ונלחץ עליו עם החץ הימני עד שסמל המנעול ייפתח. בברכת החלמה מהירה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.